שבת שלום, האורח שלנו עשה, עושה וודאי עוד יעשה הרבה כותרות במאבק שלו לגמילה מסמים ומסמים קשים. ודאי שעושה כותרות משום שהוא איש בימה, הוא זמר, הוא מפורסם. המאבק עצמו בתור בן אדם הנלחם על חייו היה שווה כותרות גם כן. ערב טוב, זוהר הרב גון. שבת שלום. שבת שלום. איך אתה מרגיש? מצוין, אני מרקפת. אני שמח. אני רוצה לומר לך, כשאנשים שמעו שאני עומד לארח אותך בתוכנית ואתה תדבר על המאבק שלך להישאר נקי, להמשיך להיות נקי הפעם, הם אמרו לי שאני מאוד מאוד תמים. לא האמינו. כן, הם אמרו, אתה נופל בפח, אמרו סיכוי. לי. אמרו, הוא עוד פעם יספר לך שהוא יצא מזה. כן, לא מאמינים ברצון של בן אדם. ברצון, כן. הרגו אותו בו עוד חי. גם הרגו אותך ב... למה הפעם... אנחנו פה עכשיו, חיים. למה אתה חושב שהפעם צריך להאמין? הרי אני אגיד לך את האמת, אני מדבר הכי פתוח. אני ארבעה פעמים מתתי מוות קליני. מה שנקרא קרק, חסם החדש שנכנס לארץ. ובקרק יש מין דבר כזה שאתה לוקח את השלוש שאיפות ראשונות, אתה בן של אלוהים נקרא. מרגיש טוב, על יד אלוהים. אחרי זה, אחרי השלושה האלה, סמרטוט. בוא נקרא לזה בשני מילים, חי מת. אתה בן אדם חי. בתוך תוכרה אתה מת, ריק, מרוקן, לא משפחה, לא אחים. הנה אמא שלי יושבת פה. אני הגעתי למצב שהשבת שלה ביקשתי בשביל לקנות מנה. כי לא היה לי כסף. ואמא שלי לא יודעת מה זה קריז, מה זה כאבים. אז היא לא הבינה כמה כואב לי. אמרה לך לעזאזל, מה פתאום? אני באמת יודעת מה זה. היא תנדנת לי, שמחה, כך אני ארגיש טוב. אני לוקח את זה באהבה. הכוונה הייתה לעזור, האמא רצה לעזור. אבל אני, הבושה שלי, שביקשתי ממנה את הדבר הזה, זה נרקומן מגיע למצב כזה ששודד זקנה, שיניים, מזהב מוריד לה. אתה ארבעה חודשים כבר? זה לא עשיתי חס וחלילה, כן? עבדתי ועבדתי, הופעתי, אם הייתי מקבל $2,000 להופעה, אז הייתי עובד בשביל $100 בשביל להשיג את המנה. הגעתי למצב כזה. זה סוג אחר של זנות, אתה אומר. זנות וחצי. אתה אמרת הירואין, אתה גם ניסית הירואין? התחלתי בהירואין. הזרקת? הפעם. אני מפחד מהמחת, פחד מוות, רופא שבא אליי הביתה. לפני כמה שנים ישבה פה מולי שחקנית שסיפרה לי, מונה זילברשטיין, שהיא נקייה, והיא עזבה את זה, היא בחוץ. הייתה מזריקה? בזמנו גם. כן, תן לי לענות לך. ולאחר שנתיים קראתי בעיתון... היא המשיכה. לא, שבאמת שיקרתי אז אותו. אז אני אגיד לך למה. זה מזריק, אני נותן סיכוי 1 ל-0. ה-0 לפני 1. זה מזריק, אין סיכוי לעשות. ואתה לא מתגעגע על הכיף ההוא שהיה פעם? איזה כיף, תסתוף את הכיף הזה. זה כיף זה, זה עשה אותך חי מת, סמרטוט. קודם כל מה שפגע בהכי חזק, שיש לך חברים מיליונרים ועשירים, בעלי מועדונים, בעלי כבוד עצמי, ואף פעם, כל הזמן הייתי אצלם בכבוד, אף אחד היום לא מדבר איתי. זאת אומרת, עד לפני שבוע, סלחו לי. למה אתה אומר? אני מראה לך את הבית, שאתה נקי. אני מראה לך מצד שני. כן. הקרק, מה גרם לי לעשות? קרק, מפחדים, הפרנות, דמיונות. שדמיונות של כמעט של שיגעון. בין הדמיון לשיגעון הוא מוביל של פסק זמן, מה שנקרא. הרגשתי שבגוף שלי יש תלעים. התחלתי לחפור בעצמי. עם מה חפרת? עם מחט, עם מה חופרים, עם גרזן? עם מחט, מחט, מחט. חדף, התחלתי לחפש, להוציא את הנקודה, ראיתי נקודה שחורה, נקודת חיים, נקרא נקודת חיים. בשבילי זה היה תולעת באותו רגע, באמצע הישון של הקרק. נדמה לי, הדמיון, דמיון אהבל. עושה מטמבל אותך לגמרי. התחלתי לחפור, בסוף אני חופר וחופר, פתח כל מעניין את עצמי. עד שהבנתי, וכשהבנתי את זה, הבנתי את זה דרך איזו כתבה שכתבה איזושהי כתבת על הקרק. סיפור שהגיע לה מאמריקה, וקראתי שם שאנשים באמריקה אומרים שהם מרגישים שהולכים עליהם לכל מיני זוחלים. אז הבנתי למה אני מרגיש שאני חופר לעצמי. למה אתה חושב שזה חשוב שתבואו לספר את זה בטלוויזיה? לא בשביל אלה שישבים פה מולי. לא בשביל הקהל הזה. חשוב לי בשביל כל נרקומן, או כל מתחיל להיות נרקומן. בשביל כל המדינה, בשביל כל העם הזה, שהסם הזה לא סתם קראו לו סם המוות. תשמעו כן הוא, סם המוות, מי שרוצה למות, מישהו קמיקז, שיקח אותו, חופשי. מי ששומע אותי עכשיו, ומריץ על הדרך, הוא לוקח שחטה מהקרק, שישבור את הבקבוק.
הוא המריץ שיתרוק את הנייר. תשמע אותי עכשיו למה הוא מקבל חיים חדשים. אז זה המסר שלי לך. מי שמריץ יודע למה אתה מתכוון כשאתה אומר מריץ. בדיוק, בדיוק. נרקומן מבין את השפה שלי. אז ככה, לא לאלה שיושבים פה, לא לך גם. לאלה שבאמת משתמשים ושומעים אותי עכשיו, שיזרקו את הכל, כי הם בסך הכל הולכים אחורה, אחורה בצורה כפולה ומכופלת. זוהר? הם לא הולכים קדימה אפילו צעד אחד. הם הולכים אחורה, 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 עד לקבר, עד לתחתית, עד הקרקעית. בן כמה אתה? 31 אחרי הספירה. באיזה גיל התחלת עם הסמים? הקשים? אני אף פעם לא הייתי משתמש בסמים, אפילו לא בחשיש, עד גיל 28. 28... כל הסיפור שלך... 28 נכנסתי לבית סוהר לשנה. גם כן לא נגעתי בסמים. כל הסיפור שלך הוא 3 שנים, וזה מה שזה עשה לך. אני הסיפור שלי הייתי באמריקה. באמריקה כשהזמינו אותי להופיע, כשעשה קלטת ראשונה שלי, הזמינו אותי להופיע 2-3 חודשים בניו יורק, ומשם התחייבתי לעוד 3 חודשים בלוס אנג'לס, שזה מועדונים יהודיים של ישראלים. אם מדברים על אמריקה, אני רוצה להזכיר לך שבאמריקה התופעה הזו היא חזקה. אנחנו כולם יודעים את הזמרים, האומנים, ששם הלכו עד לסוף. ג'ימי הנדריקס, ג'יימס ג'ופין, עד ג'ון בלושי. אלביס פרסלי הגדול, אם אתה זוכר, הייתה שמועה שהוא פחד לצאת מהבית. כן. בזמנו. למה? הוא היה בפרנויה, היה מעשן קרק. בן אדם שהוא בפרנויה, יש לו 4 חדרים, הוא סוגר את החדר הראשון, אומר לו, עוד פה מתייצים עליי. סוגר את החור, מוציא את המפתח, מכניס נייר, שם שלצית ודרך החור של המפתח. הוא עובר לחדר השני, מגיע לחדר האחרון, הוא עוד מאמין שמסתכלים עליו. נכנס לארון, בפרנויה. אלביס פרסלי מת ככה. אני הייתי רוצה להראות לך... בזה שהוא לא יצא בבית, כן, בזמן האחרון, בתקופות האחרונה, זה רק בגלל שהוא היה בקרק ופחד מהסם. זאת אומרת, היה לו פחד קהל. אני בעצמי, כשהייתי הולך להופיע תחת השפעה של טראק, בסוף הסתכלתי אחורה, חשבתי שכולם מסתכלים עליי, כולם מדברים עליי, כולם אומרים, יאללה, זה מסכן, זה. היום אני מבין שזה אחרת, היום כשאני ראש נקי, אני הולך עם כולם, fair enough. זוהר, אני רוצה שתראה קטע מסרט, סרט חדש, סיד וננסי, עוסק בלהקה, להקה שנקרא סקס פיסטולס, אקדחי ימין, שעמדת עליהם בטח. סיד וישז היה הבסיסט שלהם, וזה סיפור אמיתי, והוא הלך עם זה, הוא הלך עד הסוף. הוא מת, על הירואין הוא הלך. מי מה? הירואין. הוא גם הרג את החברה שלו. והקטע הבא, אם אנחנו נראה עכשיו, סיד וננסי, בבקשה, תראה את השלב. סמה מוות, הירואין, סמה מוות. Hey, Mom!